טובים, בוקר טוב, תלוי איפה ובאיזו שעה אתם שומעים אותנו כאן בפודקאסט בלאו גראנה, לא תאמינו, אנחנו כבר בתוכנית 85, אולי לזכר אותה שנת 85 שהייתה של גרי ליניקר ונבלס וולס ושאר הכוכבים בברצלונה ואנחנו היום עם פודקאסט עמוס וגדוש, קודם כל לסיכום עונת ההעברות וליום הדרמטי שעבר עלינו האוהדים בין שישי לשבת, בין הראשון והשני בספטמבר עם כמה עזיבות מבורכות וכמה עזיבות מעניינות וכמובן שתי החתמות שחיכינו להן ואכן קיבלנו אותן אז אנחנו נדבר על זה ונדבר על המשחק נגד אופוסונה ועל הפגרה שבאה לנו בזמן ואם יהיה זמן עוד כמה מילים על נבחרת האגדות שמגיעה לישראל כמעט במטוס איזו וספיק זאת אומרת היא תנחת פה מחר בארבע Uh, אולי כשאתם שומעים את זה זה כבר יהיה ממש קרוב uh, ולמשחקי האגדות הם מתוכננים ביום שלישי וחמישי אז איתנו כרגיל האיש והאגדה uh, שייבל, ערב טוב לך מה קורה עוז? בסדר סבלת? סבלת במשחק? סבלתי סבלתי ונענתי מגיע לך ואיתנו האיש והאגדה טוב רוזנבסר מרמת uh, קונדה הכובש uh, אולי המפטיין במשחק היום uh, למרות שלא לפי הטלוויזיה, ערב טוב לך, טוב. עכשיו זה ערב טוב. עכשיו זה ערב טוב. אכלת, שתית, התקלחת. זה עשיתי עוד לפני המשחק, אבל uh, המשחק היה הפכפך משהו, תכף ניכנס לזה. אפרופו עשיתי וסיטי, תגידו, לפורטה, מה הוא עשה בבית חולים? סיטי? היה לו, אי... בעיף, יש לו בעיות, יש בדיקות. הוא היה בשמש, בכנרת, לא שם כבר. אה, לא שם כובע, הבנתי. Uh, יפה. טוב, היה לו מספיק סיטי, בוא נגיד, לאורך כל הפגרה הזאת, עם uh, uh, משא ומתן על קנסל או לא פשוט. Uh, זה, זה פשוט מדהים איך uh, בסוף הרי, זה, זה לגמרי חוק מרפי ולגמרי... בסוף, לא משנה מה, ב, ב, בדקה האחרונה uh, uh, השחקנים יגיעו והכל ייחתם והכל יירשם, והכל יירשם וכולם יעברו. ופתאום הכל יסתדר וכולם ישבו שורות ואתה אומר לעצמך שימו שנייה תרבויות בצד אני אומר באופן כללי אלה, נא, מה היה קורה אם אבדה היה עובר שבועיים קודם ואם אנסו היה מושאל שבועיים קודם וכל הדברים האלה בבלגן אחד גדול עד השנייה האחרונה הרבה סושי הרבה פיצות אז לפני שניגע במשחק של היום נשאל אתם מרוצים עונת ההעברות שלנו? בקצרה כן, אני חושב שהקבוצה התחזקה, התחזקה בהרבה מקומות שהיא צריכה להתחזק. אני חושב שחסר לנו בקאפ ללבנדובסקי של תשע אמיתי, אבל חוץ מזה, אנחנו סוף סוף עם מגן ימני, וקשה לה, להגיד עד כמה זה קריטי. זה משהו שלא היה לנו שבע שנים מאז שדני אלווס עזב, לא היה לנו מגן ימני טוב. נותר לקוות שקנסה לא יהיה כזה. אני חושב ש... <ש> היום אחרי שלוש דקות על המגרש בעצם בפלש יפה כמעט מבשל ללבנדובסקי, כמעט מחזיר אותו לחיים. זה מה שרצינו. נכון. כש, כש, כשאנחנו ניכנס ל, לנתח את המשחק, אז, אז אנחנו ניגע גם ב, בכניסה שלו ומה קרה מאז ו, ואיך הוא תפקד, אבל בגדול זה קריטי לקבוצה. ז, זאת הייתה עמדה שהייתה חסרה, וזה היה ניכר. כל המאזינים בבית מחכים, בבית או ברכב מחכים שתיכנס בצ'אבי. אני? זהו, כן, רגע, כן. אנחנו, אנחנו, אבל אני עונה לשאלה שיעוז שאל אותי. ייעוז שאל אותי אם אני מרוצה לי... מ... אתם לוקחים לי את ההנחיה בקצב הזה, אז בוא, דבר דבר, פרה פרה, דבר דבר. אז, דבר, אני, אז אני, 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 שאומרים... אני השתדלתי לענות למה ששאלת. ורגע, האם אני מרוצה? משוק ההעברות. וכן. עונת העברות. עונת העברות, שי. תהיה איתנו כן. רגע, אה, אתה מרוצה? אומר, אני פשוט אומר, אנחנו 20 דקות אחרי המשחק, הזוועתון הזה, אוקיי? ואנחנו ניתן למשחק לשקוע, שנייה קצף? נדבר על עונת ההעברות, רגע, רגע, דבר דבר, אנחנו מדברים, אה, הולכים מה, מהקל הכבד. שי רוצה... לא עדיף, אה, לא עדיף שזה חם, זה רוצה... חם, שזה חם. שזה חם, חם. לא, לא, ת, תתבשל, תתבשל, את הנקמה מגישים קרה, ואנחנו נגיש אותה לצ'אבי קרה. Uh, אתה הזכרת קודם במשפט טרם הפודקאסט uh, את השם של צ'אבי וזה שאין להזכיר את שמו את ולוורדה באותו, באותו משפט שזה בושה אדירה לצ'אבי אז תכף נדבר על זה אבל uh, אני... יש לזה רוצ... גם סיבות, יש לזה גם... אוקיי, אני אביא לזה כמה, כמה זריעות אבל תכף נסביר, אבל עונת ההבהרות אני רוצה לשאול טוב, קנסלו באמת חיכינו לו וחיכינו וחיכינו אני רוצה לשאול שתי שאלות, אחד על הרכש השני, ז'ו פליקס Uh, לפעמים יש איזו תיאוריה כזאת שאומרת ש שאם אין בדיוק בעמדה שאתה צריך, לפחות אתה מביא את השחקן הכי טוב שפנוי בשוק. Uh, ז'ואר פליקס יכול בהחלט לענות על, ה על, ה על התיאור הזה, כי הוא, הוא צעיר, הוא מוכשר, מלא פוטנציאל, ראינו אותו לפעמים מממש את הפוטנציאל, לפעמים ממש לא מממש אותו. Uh, צריך לזכור, באמת מדובר בחור בן 23, יכול, כל הקריירה לפניו. Uh, זה מצד אחד, מצד שני הוא לא בדיוק בעמדה שאנחנו צריכים כי ווינגר uh, ימני או שמאלי הוא לא, קשר מאחורי חלוץ כבר הבאנו פעם אחד כזה מאטלטיקו מדריד קראו לו גריזמן uh, שגם לא כל כך מצא את העמדה המתאימה אצלנו uh, אתם אוהבים את זה, אתם לא אוהבים את זה אני, אני חושב שזה בסדר כי זה בחינה ויאללה ולעונה וקצת עומק מה שיש יש אבל uh, מה דעתכם? בעיניי זה סמל למנדשיזציה שעוברת על ברצלונה. העובדה שהסוכן, סוכן העל הזה בוחש, ולא אגיד לא שולט בברצלונה, הוא מזיז דברים. פרסה רצתה להתקנסלו ופליקס, הוא סוג של נדוניה ש, שמנדש מביא איתו בגלל שאתה יודע, הוא אומר אתה רוצים את להתקנסלו? סבבה, אבל תוציאו את הלקוח שני עם מאתלטיקו מדריד, הוא סובל שם, הוא בצינוק של סימאונה. בבקשה תוציא אותו ו... וברסה עשתה את זה וברסה אני לא יודע אם דחפה את אנסופטי כי אנסופטי בסופו של דבר הקש... הקשיב לעצה של מנדש ושל אבא שלו ועזב והשאלה הזאת לברייטון אבל אתה כן יכול לראות את הגיימפלן של מנדש אתה רואה שזה קרה הוא הוציא משם את אנסו הוציא גם את עבדל בדיעבד עזב כי הוא טמבל אבל הוא הביא הוא הזיז את אנסו והביא את ז'וארק uh, השאלה, השאלה, אתם רואים, אני רוצה לשאול שתי שאלות תכף, אבל אחד, ובאמת ייחסו לזה, איפה אתם רואים בתוך המערך הזה, שאנחנו נדבר על הקשרים, ועל החוסר בווינגרים וכולי, איפה אתם רואים את, את ג'ו-או פליקס משתלב בתוך כל ה, המערך המאוד מוזר הזה של ברצלונה? אז כתבנו על זה היום ב... ברשתות שהרבה מאוד אוהדי ברצלונה מקווים לזה שהוא ייקח את כנף שמאל ואתה ציינת פה שהוא לא כנף שמאלי וגם אוהד אתלטיקו שיתף איתנו את דעותיו שהוא לא כנף שמאלי הוא יותר פייק ניין אתה יכול לשחק מאחורי לבנדובסקי וכמשלים אבל אני חושב שברסה תנסה אולי אם וכאשר צ'אבי יבחר סוף סוף לשחק ב-4-3-3, שזה מוביל אותי ל... לנושא הבוער, אבל אם וכאשר זה יקרה, וכאן, וכאן. אם, אם וכאשר זה יקרה, אז אני חושב שפליקס יכול להיות חלק מזה. אני רק רוצה להגיד לך משהו אחד לגבי שניהם והשביעות רצון שלנו מההגעה שלהם. תראה, אתה צודק, הם שניהם, שניהם שחקנים שברמת הכישרון הם וורלד קלאס, ואין לנו הרבה כאלה. אבל עם זאת, וז'ואאו פליקס הוא בן 29, סליחה, ז'ואאו קנסלו בן 29, ז'ואאו פליקס בן 23 או 24. עם זאת, עבור שניהם, וזה דווקא מעודד אותי, עבור שניהם, לא רק שהם ציינו שזה מועדון החלומות שלהם, זה גם make or break בשבילם, אוקיי? הם עברו תהפוכות בקריירה שלהם, הם, הם עכשיו בלואו פוינט בקריירה שלהם, וזה make or break בשבילם. הם קיבלו את הצ'אנס החלומי שלהם, הם יכולים להיות שחקני הרכב בברצלונה, אוקיי? במועדון החלומות שלהם. זה אמור להיות אה, מפתח להוציא מהם את המיטב שבהם. רגע, רגע, עכשיו פשוט, אני טוב, הולך איתך... צ... רגע, רגע, אני, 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 אני רוצה לעצור אני... אותך. רגע, רגע, אני רוצה לעצור אותך. <דור> <כי אני> רוצים לדייק. <דור> אה, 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 איך, באיזה קונסטל... קונסלו קונסטל... לא ברור שנכנס ישר להרכב, אבל באיזה קונסטלציה אתה רואה את ז'ואב פליקס שחקן הרכב? אז אני אומר עוד פעם, אני, אני חושב שאם יהיה 4-3-3, אז הוא יהיה שחקן הרכב. יכול להיות גם שהוא יהיה ב-4-4-2, אבל אז עוד פעם אנחנו חוזרים לקישור מעובה שאנחנו לא כל כך אוהבים, וזה, וזה אומר שזה יעלה על חשבון משחק כנפיים של ברצלונה, כי אז לא רפיניה יפתח לצורך העניין, ולא למין, ואתה לא רוצה לראות כזה דבר, אתה כן רוצה לראות משחק כנפיים. אנחנו ראינו את זה עכשיו, כמה אנחנו זקוקים למשחק כנפיים, אבל אני רוצה להגיד כזה דבר. גם אם רק אחד מהם יהיה בינגו חזק, אני הולך פה על סטטיסטיקה, מספיק אחד משניים שיהיה בינגו חזק, זה חלון מוצלח. כי, כי אנחנו משוועים לגיים צ'יינג'ר כמו שפליקס יכול להיות, ואנחנו משוועים למגן ימני טוב כמו שקנסלו אמור להיות. אז גם אם יהיה רק בינגו באחד מהם, אפלא. אני רוצה שנקדם את הדיון. אנסו פאטי הוא לא עוד לא שחקן בברצלונה, הוא שחקן שפרץ לפחות בהייפ גדול כמו של אמין ימל, כבר הספקנו לשכוח, אבל עברו חמש שנים בערך, אבל הוא פרץ בהייפ אדיר לברצלונה, היה נראה בהתחלה כמו החבילה האמיתית, עד כדי כך הוא נראה החבילה האמיתית שלפני שנתיים הוא בעצם מקבל את מספר עשר, ובעצם מסומן בעל כורחו, שלא בעל כורחו, כסוג של יורש ואז קורה משהו, הקריירה בעצם נעצרת, לא נתקעת לצד הבלחות מדהימות, כולל העונה, שער יפה מאוד, מה זה היה, בגמפר כבר, אני לא זוכר, בגמפר נדמה לי. בארצות אז, הברית. בארצות הברית, אז כולל העונה כמה דברים יפים, אבל בגדול לא גם מצליח. גם בבנפר. גם בגמפר, פאר, לא, לא מצליח אבל להגיע זה, ל... זה לא הגולסו ל... לא עם הסיבוב כן, לפוליטיקה. לא מצליח להגיע לא. לרצ... לרצפים, לא מצליח לבנות uh, מקום קבוע בהרכב. עכשיו, אני מאוד אוהב את האנסופטי, uh, אני חושב שיש בו משהו שאין בכל שחקן, לפחות באנסופטי השלם, אני לא יודע להגיד כמה נראה אותו. אני דווקא אוהב את ההימור הזה, כי זה אחד המקרים הנדירים שאני מסתכל על שחקן, שאני אומר שזה שחקן שיכול לחזור. כי אנחנו שולחים אותו עכשיו לברייטון, שהיא סוג של קבוצת מרכז טבלה באנגליה, פחות או יותר. קבוצה מרגשת, אגב. כן, אבל קבוצת מרכז טבלה, לא קבוצה שתתמודד כנראה על גביע אלופות, גם לא תרד ליגה. פחות או יותר קבוצה שתהיה באזור המרכז. אנחנו, המניחים, אנחנו רוצים לראות אותו, אני לפחות, אני רוצה לראות אותו כובש מספר דו-ספרתי, אני לא רוצה לראות אותו עכשיו עם 30 שערים, זה גם לא יקרה. אני רוצה לראות אותו כובש 10 שערים, מבשל 5-8, משתתף קיים. ואז קורים אחד משני הדברים, זאת אומרת, צריכים לקרות פה בעצם שלוש אופציות, אחת שהוא מספיק טוב בשביל לחזור אלינו, שתיים שהוא מאוד מאוד טוב אבל הוא לא רוצה לחזור אלינו, אבל אז הוא נמכר בסכום מאוד מאוד יפה, שזה, אני לא מת על זה, אבל זו גם אפשרות יותר טובה מל... שילך באיזה חמישה מעשרה מיליון יורו, ואופציה שלישית שאומרים, אתה יודע מה, אז אם גם שם הוא לא מספיק טוב, וגם פה הוא לא מספיק טוב, ופה זה לא עובד, ושם זה לא עובד, אולי לצערנו הלך הפלא נשאר הילד, ואז מדלגים הלאה. אני חושב שאנסו קיבל פה אפשרות יפה לנסות להראות את הכדורגל שלו, יחסית לא בסיר לחץ כמו ברצלונה, בקבוצה רגועה, קבוצה שלא מתקרבת לסיר לחץ של ברצלונה. אני חושב שמהלך לא רע של אנסו, למרות שאני אוהב אותו, ואני אהיה לי עצוב לא לראות אותו ברצלונה בעונה הקרובה. אני מסכים עם ההחלטה ללכת לברייטון, בהשוואה גם לטוטנאם. והמאבק שיש שם. טוטנהאם זה שם גדול, יש שם לחץ. נחץ <laughs> של 100 שנה לזכות במשהו, כן? כן, yeah, ממש. אה, וברייטון של דזרבי משחק כדורגל מעולה שהוא יכול לפרוח בו, וזה כדורגל ש... <אח> שהוא דומה ליסודות שאתה לומד בלם עשייה, של הכל בנגיעה ותנועה ללא כדור וכל הדברים האלה. אני לא יודע אם הוא ישתחל להרכב ישר, אני חושב שזה, כאילו, דזרבי דיבר עליו המון המון שבחים, הרעיף עליו המון המון שבחים. אבל אני לא יודע אם הוא י... י... יתברג ישר להרכב. נזכיר אה, אני לא חושב, אני חושב כ... שזה תלוי בו. נזכיר סטטיסטית שהוא בכיר המשתכרים שם, שמו עליו הרבה כסף במשכורת. מקבלים אה, אותו גבוה, גם אם זה הרכבה, הוא לא ישר להרכב, אבל הוא לא הגיע שם בשביל קבוצת תשמע, הוא, הוא בכיר <laughs> המשתכרים כי בארצלונה מקבלים <laughs> הרבה. הרבה כסף. נכון. נכון. אגב, אתה גם שמח שהוא שם, כי אתה לא רוצה לראות אותו מתחרה עם מנור. זה... לך תדע את מי אתה מעודד בסיטואציה כזאת אבל זה פרובינציאלי. אני זוכר את התגובות שהודיעו על ברייטון ראשוני, הם אמרו, יש, מנור, מנור בסדר. תגידו רגע, אבל אתם... העברה הזאת, כאילו, היא פתאום משום מקום התחילה להתבשל באיזה, אני יודע, חמישה ימים בשבוע האחרון. לפני מועד העברות, ואז היא הלכה חזק לטוטנה, אבל פתאום קיבלה יוטרן לברייטון. אה, אנסו מבין שזה משהו שטוב לו? צ'אבי מבין שזה מה שטוב לו? איפה, איפה זה עומד הנושא הזה? אני חושב שצ'אבי לא רוצה לוותר על אנסו. נראה ש... אבל מצד שני הוא גם לא רוצה לתת להרכב לאנסו. אז אנסו עושה את ההחלטה שלא, ביחד עם מנדש, ודחיפה מאבא בורי פרתי. הוא בעצם לא יכול שזה לתת, את זה ש... כמעט לאנסו, כי, כי אין, לו, אין לו עמדות במקום הזה ב-442, אז נדבר על זה. אין לא, לו, רק, רק בתור חלוץ. אבל ב 433 שזה משהו שלא קיים בינתיים בברצלונה. שהלוואי אבל... ויקרה, אבל, אבל זה כן, כן, יוז מלטף פה איזשהו נושא שאפשר לדבר עליו בהמון הקשרים, שזה... אה, האם לצ'אבי יש קצת נאמנות יתר כלפי שחקנים? ולדעתי התשובה לזה היא כן. אתה אומר שהוא לא תופס מאנסו? לא, אני לא אומר שהוא לא תופס מיאנזו, אני אומר שפשוט... זה שהוא לא רצה, להפך, להפך, אני חושב שזה שהוא לא רצה לוותר עליו, למרות שהוא לא נתן לו צ'אנסים, זה בגלל שהוא מאמין בו, אבל. זאת אומרת, יש בו אמונה, אבל. ואני חושב שהאמונה הזאת היא אמונת... טיפה עיוורת בחלק מהאמירים, כמו שאנחנו דיברנו על סרג'י רוברטו ומרקוס אלונסו שהוא מאמין בהם שהם יכולים לתפקד כמגנים, אבל הם לא. טוב, אני חושב שאין דוגמה יותר טובה מלקחת מצד אחד את סרג'י רוברטו ומצד אחד את אנזו פאטי. סרג'י רוברטו זה שחקן עם מה שהאמריקאים קוראים אפסייד, כלומר השיא הפוטנטי, מאוד מאוד נמוך. אף אחד לא חשב שהוא היה שחקן גדול, ואולי השחקן בסך הכל השיג... את מלוא הפוטנציאל מהקריירה שלו והצליח עם כישרון מאוד מאוד זהיר, לעשות קריירה מאוד יציבה ובסופו של דבר גם די טובה. אנסו פאטי הוא שחקן שמאמן מסתכל עליו, ושהוא רואה את הפוטנציאל, הוא נופל. ועכשיו אין לי ספק שמה שאנחנו רואים במשחקים, הוא רואה שלוש פעמים, אם לא ארבע או חמש או שש, באימון. הוא רואה את השחקן שכן יכול לעבור שחקנים על, על מטר ועל חצי מטר, שיש לו בעיטה טובה, שיש לו ריאת משחק, שיכול למסור כדור. הוא אומר לעצמו, יא אללה, אני, אני צריך כזה דבר לפחות על הספסל. Uh, אגב, מה שלא קורה אצל סרג'י רוברטו, כי הוא לא שחקן שמדליק אותך ולא מלהיב אותך. הוא שם, הוא שם. אתה אומר בסדר, נזרוק אותו, מקסימום לא יעשה טעויות. Uh, זה בעיה, זו בעיה שאתה שם שחקן שהאפסייד שלו יותר נמוך, אתה מרגיש כאילו אתה עוצר את עצמך. Uh, צריך להגיד עוד משהו, זאת אחת הסיבות גם ששחקן כמו למיני-אמל משחק, כי כשאתה רואה את למיני-אמל... אתה רואה בקצה טופ הסקאלה שלו משהו שמתקרב למסי, ואתה רוצה לראות את זה. אז, אז אתה, אתה רוצה לראות אותו על המגרש בשביל לראות את הדברים האלה קורים, ואגב, אתה נורא מאוכזב שזה לא קורה. או... שח... זה כתר גדול מדי, יוס. אה... כת... זה מה שקורה, ראינו היום. היום למשל היה משחק מאכזב של למין, עכשיו, אתה מדבר על זה, אבל יהיו עוד הרבה כאלה, כי, כי למין הוא ילד בן 16, ולפעמים הוא ייראה כמו משהו קרוב למסי, ולפעמים הוא ייראה משהו קרוב לקוונקה. ואין מה לעשות, כי הוא ילד בן 16, וככה נראה ילד בן 16, גם שהוא באחת הקבוצות הכי טובות בעולם בכדורגל. אתם רוצים לסכם את כל מועד ההעברות, או לדבר על אוססונה? לא, אז בואו נסיים לסכם את מועד ההעברות, כי אני רוצה באמת שנגמור את זה ואז נעבור על אז יש לנו את ג'ו פליקס, אני טוען וטענתי גם בתוכנית הקודמת, בפודקאסט הקודם, שהחוסר רצון לשלם איכשהו בשביל להוציא את ויטור אירוקה מאתלטיקו מייננסה, פרנססה, פרנסאמו, איך שקוראים לה, <laughs> יו זה משגע אותי השמות האלה, אתלטיקו? פרנסה. פרנסה, הניסיון <laughs> להוציא אותו מהקבוצה הזאת, שכבר היה עדיף לשים אותו בפלמנגו או בראיו, או... יותר קל להגיד את השמות שלהם. ראיה אה, אה, זה משהו אחר, ראיה אה, זה במדריד. אה, בכל מקרה, אני חושב שהניסיון, אה, חוסר הניסיון להוציא אותו יעלה לנו ביוקר, אנחנו רואים את לבנדובסקי, אנחנו רואים שאין חלוץ תשע אמיתי מחליף, ואני חושב שברצלונה הייתה צריכה לגלוג קצת יותר גמישות בעניין הזה. בזה, וזה פעם צ'יט שאתה מזכיר את הסוגיה הזאת בפודקאסט. ואני חושב שאנחנו עוד נזכיר את זה הרבה, שאנחנו נראה מה יקרה, שאנחנו נעלה בלי חלוץ. סבבה? והנה הפעם העשירית שאני מזכיר את זה, ואני חושב שזה מאוד חשוב. מעבר לזה, עוד דברים, התאכזבתם, רציתם לראות עוד שחקנים, חשבתם שיהיה איזה הפתעה של הרגע האחרון. בהינתן המצב, השוקת השבורה שיש למועדון הזה מבחינה כלכלית, זה חלון עברות מצוין, כן? הייתי שמח שהיינו מוכרים שחקנים בהרבה כסף ולא פשוט מחסלים חוזים. או מוכרים אותם בסכומים מגוחכים כמו mm. uh, במקרה של קסיה, או במקרה של עבדה, עם כן. השבע וחצי מיליון יורו הזאת לבטיס, תמורת 50% מהכרטיס uh, מה שלו. כן. Uh, אבל אתה יודע, לאט לאט נפטרים מעודפים, והייתי שמח שהיינו נפטרים לגמרי, אבל אי אפשר עם השכר המטורף שלו, 16 מיליון יורו. כן, מטורף. זה באמת מטורף. עושים, זה... עושים, עושים, עושים מה שאפשר. יוצאים פריירים בגלל שאתה עם הגב על הקיר כל הזמן, בגלל שאתה ברצלונה ואתה בלחץ תמכור וכל מודונים יודעים את זה, זה הביזנס. אנשים שואלים למה אנחנו לא מוכרים שחקנים כמו ברייטון או משהו כזה. כי הלקוחות שבאים לשלם יודעים באיזה מצב אתה נמצא, הם לא פריירים. בדיוק, אנחנו במצב של תברואר אחרי ברטומר. חוץ מולפס עם סמדו, זה אחד העברות. ואגב, אמרסון, את אותה. אמרסון, בדיוק. גם, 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 אמרסון. גם אמרסון, גם אמרסון. נכון, אגב, אבל, אנחנו, אבל זה הכל... אנחנו כן, רואים את ה... המצב מעבר תומם. כיוון שהעולם uh, בהרבה מקרים uh, הוא, הוא מאוזן, והחיים הם אחד למעלה, אחד למטה, וגם להיות הכי למעלה זה לא תמיד הכי טוב, אז אתה רואה מה שקורה בליגה האנגלית, ששם פשוט אין להם את מי לקנות, אבל יש להם מלא כסף, ואז הם מוציאים סכומים באמת מגוחכים על שחקנים ש... לא בטוח שהם יותר טובים משחקן ממוצע בברצלונה ומטה. השוק משוגע, השוק לא נורמלי, סעודיה עוד לא הוסיפו ליציבות של השוק הזה, וזה נראה רע מאוד. זה משהו אגב שלא עובר רק על ברצלונה, אנחנו רואים את הליגה הספרדית באמת נאנקת. צריך לזכור, ז'ואר פליקס שהגיע אלינו בחינם, העונה נקנה לפני ארבע שנים ב-100 מיליון יורו, על ידי אתלטיקו מדריד. 100 מיליון יורו זה פי אני לא יודע כמה ממה שהאטלטיקו וברצלונה שילמו בפגרה הזאת ביחד. זה מדהים, זה מדהים, זה לא פחות ממדהים. הליגה הזאת נהרסה בזמן מאוד מאוד קצר, על ידי נשיא מאוד מאוד לא טוב, וצריך להגיד את זה, והפתרון לא נראה באופן. לא, הוא עיקש בדעה למנוע מהקבוצות, אני עושה עכשיו עם המרכאות באצבעות, למנוע מהקבוצות לפשוט רגל, בכל מחיר. ומצד שני... מה שנקרא תקופת הצנע של הליגה הספרדית. אתם יודעים, זה, זה ממש מזכיר שבן אדם נמצא לפעמים בקומה והוא צמח והוא על מכשירים, הוא כבר לא חי ואין לו שום תקווה של חיים, לפעמים עדיף לנתק אותו מהמכשירים ולא להשאיר אותו על המכשירים. מה, מה שטבעס עושה לקבוצות של הליגה הספרדית זה באמת איזשהי מצב של מחובר למכשירים, אולי נכון לא פה שאת הרגל לא מת, אבל גם לא ממש חי. ושוב מה שראינו בעונת ההעברות הזאת מספרד זה, זה ברמה של לא הרבה יותר מהליגה הישראלית מבחינת הוצאות וזה פשוט מטורף, זה, אין שום סיבה שזה יקרה. הייתי רוצה שנעשה קצת מעבר זה ממש ממש זריז על העזיבות, כאילו דיברנו על הרכישות, מעבר זריז על העזיבות. יאללה. דמבלה נמכר בפריס אנשי באמת תמורת 50 מיליון יורו מתוכם 35.4 עברו לברסה השאר לסוסוק, ורגע בוא נעשה סדר, ומוריד משכורת עתק של כמה, אה, שהוא קצת הוריד אותה, הוריד אותה טיפה בחוזה החדש. בין 12 ל-14 מיליון יורו, כן. פחות מלגלה, פחות מלגלה. גריזמן, הכסף שמכרנו אותו, באמצע העונה, עכשיו הכסף מאתלטיקו מדריד הגיע, 20 מיליון יורו. פרנקסיה, מכירה ביזיונית לדעתי, היינו חייבים להוציא לו עליו הרבה יותר, 12.5 מיליון יורו. ומפנה tamam> שכר לא גבוה, חמש, שש, משהו כזה, נכון? אפילו פחות. קסייה? 12. 12, 12, אה, בשכר גבוה. אוקיי. קצת שכר גבוה, לא? בשביל המצב שלנו היום. כן. בדרך כלל, כשחקנים שמגיעים חינם, אתה מתגמל אותם. בשכר. מגלם את זה בשכר, בגלל שאתה חוסך את דמי ההעברה. עבדה דיברנו, 7.5 מיליון יורו לבטיס ו-50% במכירה עתידית. ניקו גונזלס, נמכר לפורטו תמורת 8.4 מיליון יורו בעיניי מחיר סביר מאוד עבור ניקו במיוחד על זה שהייתה לו עונה של און ואוף בוולנסיה. תלויין שם על הפוטנציאל הוא שחקן צעיר שהרבה עוד לא יודע. כן היה. פלוס 40 ואגב הוא, הוא משחק טוב שם ממה שהבנתי מחברה שאוהדים את פורטו. והוא חוזר לפגוש את ברסה בליגת הרפונט, נדבר כן. על זה גם. יש לנו 40% ממכירת עידית על ניקו ואופציית החזרה. שאם אני זוכר נכון, באזור ה-15 או ה-20. שאני בספק ברור. אם נממש אי פעם. כן. Yeah. טרינקאו, הכסף עבר עכשיו אה, סופית, מ... הגיע סופית מספורטינג אה, גסבונד, 7 מיליון יורו. ואז עכשיו אנחנו מגיעים לדברים שלא קיבלנו להם כסף בכלל. אז אנסופטי, mm -hmm. הוא שאל לעונה אחת, אה, לברייטון בלי אופציית רכישה. דס. לא, לא במלוא השכר, אה, הוא שאל באיזה 75% שכר, נכון? לא כן, במלוא השכר שלי. שמ... של... 75-80%, כן. דסט הושע לפס ואנדובן לעונה אחת עם אופציה של 10 מיליון יורו לרכישה. משתף פעולה שם עם לוק דה גוט. אריק, גם סיפור מעניין, דחף לעזוב בחמישה ימים האחרונים של מועד העברות, צ'אבי אומר לו תישאר, צ'אבי אומר לו תישאר. לברסה הוא לא חוסך יותר מדי בפרפליי, יש לו מזכורת, זומה אני חושב שלוש מיליון יורו. ובסוף ברסה משחררת אותו, היה רכילות שסיטי גרופ של סיטי רצתה שנעביר אותו לשם, לדעתי יש בה דבר. אגב, ברור למה צ'אבי רוצה את אריק, הוא רואה בו עוד קשר, הוא אומר חסר קשרים בקבוצה, שיהיה לי עוד קשר להסתבך. כן. קלמון לנגלה, עונה אחת באסטון וילה, בלי אופציית רכישה. למה? כאילו, קרופצת רכישה ב-5 מיליון יורו, מה הבעיה? אבל חתם שם, עוד לא נכנס להרכב, מיד קיבלו שלישייה. הוא לוקח אותה לכיבוע נכון. צריך להגיד, כל השמות האלה שאתה אומר עכשיו, של השאלות שאנחנו נותנים, זה יחזור אלינו. עוד שנה אנחנו שוב נתמודד עם השיט הזה. לא, מה שיפה, תום, אני רואה את זה, כאילו, Give you the creeps, כאילו, אתה שומע את השמות האלה, הוא מתכווץ לנגלה, כל מיני דברים באמת. תראה.שריות, דסט. דסט חוזר ב-20, כי יש לו חוזה עד 25, הוא חוזר בשנה הבאה, ואז יש לו עוד שנה שם, ואז אתה יודע. זה יותר קל. לאנגלה עם חוזה עד 26, אז זה סיפור עוד יותר מורכב. חוליון הראוכו, הוא שאל לעונה אחת בלס פלמאס, בלי אופציות רכישה. מי שראה את המשחק היום נגד ג'ירונה, שיחק טוב. עשה שם סטאפ יפה, כן. וגם באופן כללי משחק שם טוב. לא יודע אם פוטנציאל ברמה של ברצלונה, להרכב של ברצלונה, אבל אולי הוא יתפתח, בוא נראה. מה הסיפור? סדר, אנחנו כבר הבאנו שחקנים מלספלמאס שהסתדרו איתנו לא רע. יותר הביאות... בעצם, הביאו הביא... אותו בפאניקה שנה שעברה, בסוף לא הצליח לחתום, ביום האחרון של העברה וכולי. בסוף לא שיחק ולא בתוכניות. בשנה לא שעברה ולא... זה, היה, זה היה בינואר. בפגרה, בפגרה, כן. כן. ב... בחלון, כן. כן, הביא אותו כפוטנציאל, תראה, ב... ב... באימונים הראשונים שלו לפחות הוא לא הראה שהוא בחומר לרמה של ברצלונה, אבל יכול להיות שהוא ישתפר. אגב, אחרי פבלו... שכולנו קצת רואים את ה-MLS, טיפה בגלל מסי, יכולים להגיד שאולי זאת לא הליגה הכי חזקה להביא מן השחקנים. כן, כנראה שלא. אה, פבלו טורה, אה, פבלו, אה, הוא שאל לעונה אחת לג'ירונה בלי אופציית רכישה, הוא בינתיים שחקן ספסל שם, משימה לא ברורה, לא יודע, ו... ו... שמיט של שם אמור להיות מאמן שמקדם ודוגל בשחק... בשחקנים כמו פאולו טורן, נראה. שאדיר יד הבלם, הוא שאל לבטיס לעונה אחת בלי אופציית רכישה. אלכס ויה, שעידן דיבר אליו בפרק של המסיע. Okay. מגן שמאלי, הוא שאל ללוונטה בלי, בלי... בלי אופציית רכישה, בונים עליו במועדון. וסימו חוזה, סכר בוסקץ, אגדה, ג'ורדי אלבה, אגדה. סמואל טיטי, אגדה, אגדה. ואלכס קויאדו שחיסל חוזה ועזב בחינם לערב רגע, הסעודית. רגע, מיקה מרמול נשמע. גם עזב, נכון? מיקה מרמול עזב, אבל הוא נחשב לבית. אה, כאילו לא נרשם בזה. בא... גם, דיברנו לא. על הפוטנציאל, עניינים, וזה בסוף מוצא את עצמו בקבוצה תחתית, וכנראה יישאר שם. לא, לא, הוא, הוא עושה, עושה רעשים נחמדים. מוע. אל תה, אל תה אגב, בלי, בלי אפשרות החזרה, נכון? זאת אומרת, נמכר, זהו, נגמר. כן, כן. Okay. יפה, אז אמרתם ציון טוב בסופו של דבר לכל הפגרה הזאת. הרבה בלאגן, התחלנו עם מסי ונעימר, סיימנו עם צמד הז'ו-אוס, לטוב ולרע. חיכינו, כמו עדי ברצלון הטובים, עד לדקה ה-96 עם פציעות ולא יודע מה. ועכשיו נותר לראות איך זה יעבוד, אבל בואו נלך ישר למשחק מולו סוסונה. רגע, נותר גם לראות שיופקד כסף על ידי הגרמנים כדי שהערבות של הפורטה סף תוחזר. או שלא, אבל זה כבר בעיה של משפחת לפורטה, לא שלנו. זה לא של הפורטה אישית, זה גם של הפורטה וגם של עוד ארבעה חברי הנהלה. חבר'ה, אם חוזר חוזר, אם לא חוזר לא חוזר, מה נעשה? שאתה טועה, תראה, לפורטה הוא בן אדם עשיר, אבל הוא לא פלורנטינו פרס, כן? הוא, לא, יש לו הוא רחוק דין, יש לו משרד עורכי דין מאוד מוצלח, אבל אה, סכומים של אה, 12 מיליון יורו, בין 12 ל-14 מיליון יורו שמדברים עליהם, זה לא סכום של... ש... זה הרבה כסף. זה הרבה כסף, זה הרבה כסף. פלורנטינו פרס <אח> בזמנו גם התקין תקנה בריאל מדריד שכדי אה, להיבחר להיות אה, נשיא, ריאל מדריד, אתה צריך להיות בסטטוס של מיליארדר בערך. עכשיו, לפורטה לא שם, הוא לא קרוב לשם גם. פלורנטינו בתור אחד מהבעלים של חברות הבנייה הכי גדולות במדריד ובספרד בכלל, והוא כן שם. הוא כן בעולם. שם. בעולם. אגב, דבר אחד אני חייב להגיד, אני הייתי פעם ראשונה במדריד השנה, לפני שלושה שבועות, איפה שפלורנטין, איפה שלפורטה שם את החנות של ברצלונה. שזה במרכז של המרכז של האם אימא של המרכז של מדריד, יותר, במיקום יותר מרכזי מהחנות של ריאל מדריד, רק על העצם הזה שהוא תקע בגרון של המדרידיסטות מגיע לו הרבה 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 כבוד בעיניי. אז כל הכבוד ג'ואן אם אתה שומע אותנו. אני יודע שהוא שומע את הפודקאסט, אז אני מקווה שהוא גם מבין. היה אמור לבוא אולי כנראה. שינוח קצת, שינוח, מסכן, שינוח. שינוח מהבית חולים. יאללה חברים, או תראה, אני חושב שאני מבין למה צ'אבי מסרסת ברצונות, אפשר לקרוא לזה ככה כבר, הוא מחפש, דיברנו על זה יעוז ואני לפני, לפני, לפני הקלטה, התעוזה של צ'אבי ירדה למינימום בשביל משהו שנקרא בספרד רזולטדיסטה. Yeah, בעברית <תוצאות>, <תוצאות>, תוצאות. תוצאותן, נקרא לזה ככה? אפשר לקרוא לזה ככה? כן. Yeah. זה שטאנס שוול נדבק בו, זה שטאנס שקאמקומן היה בו. אני חושב שצ'אבי מנסה לחפש, קודם כל, הוא מחפש את היציבות ההגנתית, ומתעדף אותה מעל הכישרון והתעוזה ההתקפית. אתה יודע, תמות נפשי עם הארבע ארבע עם קשרים. <laughs> תמות, נפש, תמות נפשי עם קשרים. אני, אני, אני יכול להבין מאיפה זה בא, כי... אם אתה תציל לרצף של uh, תוצאות טובות, אתה תצבור מומנטום, ואתה תצבור ביטחון, ותאכת תהיה כדורגל באופן כללי שהוא דבוק יותר. אבל בפועל, מול, מול קבוצות מתגוננות, שדיברנו על זה כבר, מול קבוצות מתגוננות, אתה חייב כנפיים. והסתכלתי על המילים של צ'אבי אחרי המשחק, והוא אמר שלא שיחקנו מספיק טוב בכנפיים. No shit, <אז> Sherlock. כאילו... ממש, לא היו כנפיים. אבל אתה יודע, לא אנחנו, כנפיים. שי, אנחנו, שי ותום, אנחנו הולכים תכף למשחק האגדות, ביום שלישי אלפי אנשים ישלמו כרטיס בשביל לבוא לראות בחור שנקרא רונלדיניו, שהוא אולי הסמל של הז'וגו בוניטו, של הכדורגל שמח, של הכדורגל יפה, כדורגל ברזילאי, של הכדורגל שהרבה מזכיר גם את הכדורגל של ברצלונה בוודאי ב-20 שנה האחרונות. אנשים משלמים כרטיס בשביל, לא בשביל לראות את אוריול רומאו ואת גבי וגנדואן מחליפים מסירות משמימות באמצע המגרש, Uh, אנחנו, אנחנו לא נראים טוב, אנחנו, אנחנו לא נראים בכלל התקפיים. אנחנו נראים כמו איזו קבוצה שבאה להעביר את הזמן, כמעט לא מגיעים להזדמנויות מולנו, זה נכון, uh, אבל מגיעים, ואני לא יודע, בכלל גם הרכב קצת טלאים. דרשטייגן מנע מבוכה, כן. <laughs> כן, ולא אשם בכלום, בשער, בשאר, בעיניי הסתירו לו והבעיטה הייתה מדהימה. Uh, אבל אתה מסתכל, כאילו אתה אומר, לאן זה הולך? לאן הוא רוצה ללכת עם הדבר הזה? סולידיות הגנתית הייתה גם בעונה שעברה, התקפה לא הייתה, וגם העונה היא, עוד פחות. יש חשש של צ'אבי, אני תכף אתן לך תום להרחיב על זה, אבל יש חשש של צ'אבי, אני חושב שהוא גם נובע מזה שהוא לא סומך ב-100% על אוריול רומאו, בגלל זה הוא מחפש כל הזמן לעבות את האמצע, זאת המטרה, כן? המטרה היא קודם כל לחשוב איך אני לא סופג, ובאמת, לברסלונה יש את אחת ההגנות הכי טובות בספרד, באירופה, ורק אחר כך מגיע הקטע ההתקפי. וראינו שאתה יודע ששבי היה צריך גול במחצית השנייה, הוא כן העז וכן זרק שחקנים להתקפה. נראה שכאילו, אתה יודע, יש, יש פלן A, אוקיי, אני צריך, צריך התקפה, אז אני זורק את פלן B ו, ועלה בבעלה, מה שנקרא. בוא, בוא נגיד פה שני דברים, תום, ונעבור אליך. אחד, אה, כמעט בכל משחק, ואנחנו כבר ארבעה משחקים בתוך העונה, פלן A נכשל, פלן B של לזרוק שחקנים מצליח, אבל הוא בלגן שחבל על הזמן. והדבר השני, שי, שאתה יודע, דיברת על, על צ'אבי ו... שהוא לא סומך על אוריול, נדמה שהוא כל כך בפאניקה, אתה יודע, להבדיל כן, אבל אנשים ניצולי טראומות, ניצולי שואה, לא יודע מה, מחביאים לחם בארונות. צ'אבי כל כך בטראומה, להבדיל כן, אבל שעזב אותו בוסקץ, ושהאבא בוסקץ הגדול לא עושה סדר במרכז המגרש, שהוא ממלא את המרכז ועוד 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 שחקנים, שאולי עשרה שחקנים יצליחו... להחליף לו את בוסקץ אגב בסדר בסופו של דבר במרכז המגרש יש לו סדר אבל לשחקנים המסכנים במרכז המגרש אין להם את מי להפעיל כלומר יש את לבנדובסקי שנמצא במרחק של איזה 400 מטר מהם שמור על ידי שני בלמים שלא כל כך מתקשים כי אין להם לאן לרדת ו ואת למין שדבוק לקו או מישהו אחר בתפקידו שגם קשה מאוד להעביר לו כדור שוב, קטונו כולנו, צריך להגיד, את שאבי איש כדורגל ענק, אבל איך הוא רואה את זה מייצר שערים מול קבוצות קצת יותר טובות מאוססונה? טוב. טוב, אז ככה. קודם כל, אני מסכים עם מה שאתם אמרתם, והעלית גם את השאלה הנכונה. צריך להגיד שעובדתית, ברצלונה מגיעה למצבים יותר מכל קבוצה אחרת בלליגה. זה אמנם לא נראה לנו ככה, אבל סטטיסטית זה המצב. זה נכון. זה, זה דבר ראשון. דבר שני, אה, לכול, לכולנו ברור שצ'אבי מעדיף את הזהירות והשמרנות על פני התעוזה והיצירתיות, ואנחנו דיברנו פה לפני שני פודקאסטים, אמרנו שזאת השאלה שתלווה אותנו עד הפגרה, לפחות, ואנחנו קיבלנו תשובה לזה. הוא מעדיף את הזהירות ואת השמרנות. עכשיו, האם זה משרת את התוצאות שאנחנו השגנו? כי הוא, כי הוא רוצה כרגע להביא תוצאות? לדעתי התשובה לזה, למרבה ההפתעה היא לא. כי נכון שאנחנו השגנו את התוצאות, אבל התוצאות האלה אנחנו השגנו אותן כשהוא יצא מהשטאנץ. דווקא כשהיינו בשטאנץ, לא הבאנו את התוצאות שהיינו צריכים להביא. רק כשהוא יצא מהשטאנץ הזה, אז הגיעו התוצאות. אז אני חושב שכל מי שעיניו בראשו, רואה ואומר God damn it, תעיז, תנסה, אנחנו ברצלונה, אגב זה אותו צ'אבי להזכירכם, אותו צ'אבי שאמר שאנחנו המועדון שהכי קשה והכי לחוץ להיות בו בעולם, כי אצלנו זה לא רק התוצאות, זו גם הדרך. אז put your money where your mouth is, זה לפחות הבקשה שלי. וכמה, זאת הבקשה של כולם. אגב, יש משהו שמאפיין אנשים באופן כללי, בכל העולם. הרבה פעמים אנשים מסתכלים על ההנהגה למעלה, וגם אם ההנהגה לא טובה, הם אומרים, בטח הם יודעים משהו שאנחנו לא יודעים. בטח הם מסתכלים מלמעלה והם מבינים משהו, ואנחנו פה יושבים, ו... וואלה, קטונו. עכשיו זה קורה גם הרבה לאוהדי כדורגל, אנחנו מסתכלים על צ'אבי, ואנחנו אומרים, צ'אבי, איפ איפה אנחנו, עם כל הכבוד לניסיון שלנו, בכדורגל ואיפה בן אדם כמו צ'אבי שראה הכל, בטח הוא מבין משהו שאנחנו לא מבינים. בטח הוא יודע משהו. <אד> ויש סיכוי שהוא לא, יש סיכוי באמת שהוא מתעקש, כי בסוף לאנשים יש אגו, ואנשים נדבקים לדברים שהם התחייבו עליהם. הוא עושה דברים שנראה לי שקל לראות שגבי לא נמצא בתפקיד שמתאים לו כל כך, בטח לא בקונסטלציה הזאת. נדמה לי שקל לראות שהמרכז המגרש מעובה מדי. נראה לי שקל לראות שהכנפיים לא מתפקדות. נדמה לי שזה משפיע באופן ישיר על לבנדובסקי, שהוא השחקן הכי חשוב בארצלונה, אבל הוא מסיבה אחת שאין לו, לו מחליף. אנחנו מגיעים פה בעצם לאיזה מעגל כזה, שבו צ'אבי בכל פעם עולה עם תוכנית משחק, נכשל, ואז הוא אומר, יאללה, אני אזרוק מה שיש למגרש, ואיכשהו זה מצליח, כי בשלבים האלה עוד, מה שהוא זורק למגרש זה עדיין ברמה הרבה יותר טובה מהיריבה. כלומר, שאתה יכול להעלות את פראן ואת קנסלו ואת ז'ורר פליקס, זה יותר טוב מהיריבה. התפקיד שו... של צ'אבי, של גבי עכשיו, זה... לכסות על ה-PTSD של צ'אבי בהיעדר סלחר בוסקץ, לעזור לסתום חורים שאוריול רומאו משאיר לפעמים. לאוריול רומאו יש קריאת משחק טובה ממש, אבל הוא איטי, הוא כבד. יש רגעים שהוא לא עושה את הכניסה הנכונה. שייט, אני לא שבוסקץ היה יוסיין בולט, כן? הוא גם היה שחקן לא מהיר. נכון, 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 אבל עדיין. אני מסכים ש, שיש פוסט-טראומה לצ'אבי מהעזיבה של בוסקץ, אבל תחילק, הוא משחק עם uh, שני פיבוטים uh, קשרים אחוריים uh, כדי לענות לטראומה הזאת. הוא לא משאיר את הקישור האחורי בידיו, של, ברגליו של פרנקי בלבד כדי לענות על זה, אז הוא גם מוסיף את גבי שם במעין החלואה שאתה מקבל ממנו תרומה אקראית לחלוטין בהתקפה. ו, וכן, הוא, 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 הוא כן מסייע הגנתית, בגלל שזה האופי שלו כשחקן. אני חושב, גם עוד פעם, גונדוואן, זו, זו, זו זהירות יתר. אני אכוון אותך במילה, גם גונדואן, שהוא הולך ומשתפר, ותכף נדבר על המשחק שלו, אם אנחנו לוקחים את, שאל, את גבי, את גונדואן, את אוריול רומאו, ואת את, את, פרנק דיונק, אלה ארבעה שחקנים שבמקרה הטוב הם קשרי 50-50. במקרה הרע אצל אוריול רומאו, הם אפילו יותר אחורה מזה. אין לנו קשר אחד אמיתי, אתם יודעים, כמו שהיה אניאסטה, בצד שמאל של ההתקפה, שהוא, של הקישור, שהוא באמת שחקן התקפה מלא מלא, עושה בלאגן, אין לנו דבר לך, כזה. פצוע. יש לך, הוא פצוח. יש לך והוא פצוח, קוראים לו פדרי, בדיוק, פפר. נכון. ולכן לכן אני אומר, לא רק שאנחנו עולים ארבעה קשרים, אנחנו עולים ארבעה קשרים שעם כל הכבוד, אפילו פעמים פי שהוא שחקן כדורגל נפלא וכיף לראות אותו בגונדואן שהוא חכם. אף אחד מהם זה אפילו לא איזה קשר באמת, קשר מאחורי חלוץ חופשי כזה שיכול לעשות את מה שהוא רוצה, אפילו זה לא קורה. כלומר, אנחנו עולים באמת עם הרכב, שאם נקרא לו במילה אחת, הוא משמים. חבורה של שחקנים משמימים, עייפים, אה, שלא מסוגלים, ואז באמת, כשלאמין מקבל כדור והוא במצב רוח, אז, אז יש ניצוצות, אז זה כיף, כי הוא יכול לעשות אה, משהו מכלום. עוד, עוד משהו שאנחנו צריכים להכניס לקונטקסט, או ססונה, באסדר, זו קבוצה קשת. כן? זו קבוצה שאם ראיתם את הסטטיסטיקה היום, זו פעם ראשונה שאנחנו מנצחים שם צמד משחקים ברצף, מאז 2005. צריך לזכור אבל שהפסדנו להם גם בבית, בתווך. ועברו הרבה קבוצות טובות יותר של ברצלונה במגרש הזה לאורך השנים. ואם אני לא טועה, שנה שעברה הניצחון שאנחנו השגנו היה מנגיפה מופלאה של רפיניה, שהציל אותנו... בעשרה ספקנים אנחנו היינו, כי לבנדובסקי הורחק שם, הוא לא היה מרחק ממקביל ההפסקה גם היום. ואן פרסי לרפיני, אגב הוא הורחק אז, כמעט מאותה סיבה שהוא הורחק היום, הוא פשוט עצבני קצת שלא הולך לו, למרות שהוא ככלל הוא אדם נורא נחמד, אבל הוא קצת נוטה לעצבים על המדרש בעיקר היום. אבל צריך לשים לב, שי, התוצאות הן בסדר, אם נוריד את התיקו בחטאפה, שגם היה יכול להיגמר ניצחון, התוצאות הן בסדר. היה צריך להיגמר עם פנדל בדקה ה-99 ביום. אבל אנחנו משיגים את התוצאות. כולם מסכימים על זה. כולם מסכימים על זה. לא בהרכב של צ'אבי. סבבה? נכון, אני דיברתי על זה הרגע. כולם מסכימים על זה. ולכן אני שואל, מתי לדעתכם אנחנו נפתח טלוויזיה, עכשיו יש שבוע פגרה, נפתח טלוויזיה ונראה הרכב כמו שאנחנו רוצים לראות, מהדקה, לא מהדקה ה-60, אולם דקה ראשונה? אני חושב שנגד הדברטפן בליגת האלופות, תראה 4-3-3, צ'אבי. עכשיו לא עד כדי כך טיפש. אני תוהן, כמו, כמו שאנחנו דיברנו... שאלות, שאלות ארבע קשרים מול, מול הבגים. אני תוהן, כמו שאנחנו דיברנו על זה שצריכים לפעמים פסיכולוג לשחקנים, יכול להיות שגם צריך פסיכולוג למאמנים שסובלים מפוסט-טראומה כמו צ'אבי על זה שבוסקץ עזב, <laughs> והוא <laughs> <הוא> זקוק <laughs> למישהו שידבר איתו, זה בסדר. זה בסדר, אנחנו נצא מזה, יש לנו כלים לצאת מזה, אנחנו אוהבים אותך ואנחנו רוצים שתנסה. מישהו צריך להחזיק לו את היד. הסופרנו של ממני כדורגל. אז סונה, דיברנו, ראינו קצת היום את קנסלו. לפני זה, לפני זה. במחצית הראשונה, היה משהו שאני מאוד אוהב. בארבע הקשרים האלו, אם אפשר להגיד משהו טוב לטובת המערך הזה. הכניסות של גונדואן מהמסירות של פרנקי, אני חושב שלאט לאט זה משהו שאנחנו אה, לומדים מהקבוצה הזאת, והקבוצה הזאת מתרגמת טוב, כי זה לא רק הכניסות של גונדואן לאמצע, זה גם אה, כניסות מהצדדים של למין וגבי שמושכים שחקנים מעיניהם, ואז הם משאירים את אה, גונדואן לעשות את הכניסות האלו, וגונדואן עשה את זה כבר בעבר בסיטי. כתפקיד של סוג של, לא יקרא איזה חלוץ נסוג, אבל קשר עולה. אגב, אה... כמה אבל שי זה יהיה יפה, אם פשוט אה, פרנקי וגונדואן ישחקו כשמאחורי מוריול רומאו, ובצד שמאל במקום גבי, שחקן אגף שמאל אמיתי. כן, ו... מסכים? והיו כמה כניסות, היו כמה כניסות מעניינות של פרנקי דה יונג, הח... שמסך לתוך הרחבה וחיפש את הדאבל פאס. גם משהו מעניין במערכת. אגב, כמעט זה. גול מופלא שלו, פחות או יותר בדקה הראשונה. עכשיו, אני לא מאשים את לבנדובסקי, הכדור הגיע די במפתיע מהעמוד. כן, אני חושב ש... <coughs> שגונדו היה בנבדל לפני זה. כן, כן, אבל בכל מקרה, אני לא אשמתי את לבנדובסקי, הכדור באמת הגיע מאוד מפתיע. כמה מילים על לבנדובסקי, היה נראה עצבני, היה נראה זה, אבל טיפה היה נראה יותר מעורב היום, יותר לעניין. כמעט כבש שער מהבישול של קאנסלו במחצית השנייה, תיכף נדבר עליו. ובסופו של דבר, בקושי בקושי, אבל כבש פנדל, והשמחה שהתפרצה שם הזכירה את שמחת בית השואבה, לעיתים. כן. כמה מילים עליו, לבנדובסקי? אמרת הכל. דיברנו מספיק על לבנדובסקי, שום דבר לא השתנה מהפודקאסט הקודם עליו. אין לא, אה... ואגב, כשהוא נראה, רק... אני... רק כשהוא ניגש לבוש את הפנדל, אני חייב להגיד, לא יודע, אני הייתי מאוד עצבני לפני זה. תראה, זה פנדל, אתה אמור לצפות לו קצת, קצת יותר חדווה, ואני, לא יודע, כשהוא ניגש אליו, הייתי בחששות, וגם את הפנדל הזה, לא אגיד לכם שהוא אותו מושלם. בסוף זה, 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 לא... זה נכנס, וסבבה, אבל אה, הטריק הקטן הזה שלו, של הסטפ שהוא עושה, כאילו, הוא מאיים כאילו הוא בועט. זה לא טריק אגב, זה חוסר ביטחון, בעיניי. זה גם לא מוכר, כי זה שהשוער אמנם לקח כיוון, אבל לא בגלל זה, השוער לקח כיוון אחרי זה. אני לא יודע, אני לא מרגיש שאנחנו ברגליים בטוחות שם. אנחנו גדלנו על הבועטים הגרמנים, הגדולים, מתאוס, ברם, אלה. החבר'ה האלה, אגב קרומן שהיה בועט פנדלים, זה חבר'ה שהיו ניגשים לכדור, לא סופרים אף אחד, בועטים טיל לפינה שהם בוחרים, הולכים אחורה וחוגגים, בזה נגמר העניין, אחד לעשרה פנדלים השוער היה קופץ לקיבוע הנכון, האחד גם בחלק מהמקרים האלה היה נכנס לשער יחד עם הכדור בפנים, מרוב שזה היה חזק, ככה בועטים פנדל, לבנדובסקי ממש איבד את הביטחון, ראינו את זה גם במונדיאל עם הפנדלים המסכנים שלו שם, Uh, גם אולי איזשהו, צ'אבי רוצה להכניס אותו לעניינים, אבל לא בטוח שכזה פנדל קריטי לא היה עדיף לתת לגונדואן ליוות, uh, שנראה לי השחקן השני הכי נוסע למגרש אחרי צ'אבי, אחרי לבנדובסקי uh, כן, אבל כן אבל זה הגולר המרכזי שלך, פנדל דקה 85, בדרך כלל הוא לוקח אין, זה גם... זה ש... אין, אין לי בעיה עם זה שהוא לקח את הבעיטה, אני רק אומר, ג... בסדר שבחרו בו, אני עדיין... קשה לי, היה... הייתי מאוד עצבן כשהוא הגשתי פה. היה... מה היה קורה עם המחטיא, אבל אוי לא נדבר על זה. אוי ואי תגידו, המקרה העצוב של... כל כך חששתם של... מזה. המקרה העצוב של רפיניה, שקיבל כדור מצד ימין, התבלבל עם הרגליים שוב, לא החליט, ניסה למסור בשמאל, התבלבל עם ימין, כדור הלך לקרן, לא לקרן, לאאוט לא לא בעצם, פתאום הפך להיות אופציה חמישי, חילוף חמישי. <אח> לשמחתך, אה? לשמחתך. <אח> אני לא יודע, אני, הרי הבן אדם הזה לפני שלושה שבועות, מתי נפתחה העונה? היינו במגרש ב-14 באוגוסט, נכון? 14 באוגוסט, לפני שלושה שבועות, הוא פותח כבנקר בצד ימין אצל צ'אבי בהרכב מלא עם אר אורפו, עם פדרין, עם כולם. עוברו עם שלושה שבועות? סך הכל, והבן אדם הוא, הוא חילוף חמישי, וגם זה בגרביץ' של האם-אימא של הגרביץ'. אז צריך לזכור שהוא כשהוא היה מורחק, הוא לא היה זמין בסגל בשניים מתוך שלושת המשחקים האלה, ועכשיו הוא באמת, בוא נגיד, ילד בן 16, כמו שנכתב בטלגרם שלנו, ילד בן 16 הדיח אותו מהרכב, עכשיו yeah. זה, הוא לא הורחק, הוא היה זמין, וזה קרה. אני חושב שכשאנחנו מסתכלים על זה צריך גם להסתכל על השאלה היותר מעניינת שזה הגרף התפתחות של אמין ימל. אני מסתכל על כישרון כמו מסי, איך רייקהרד אה, נתן לו יותר ויותר דגות באופן הדרגתי, לא כפה נכון. את זה עליו ישר, זרק עליו את כל ה... Uh, uh, בוא תעשה לי את כל הקריאייטיב שנייה, ואגב בלמיני הוא גם אומר לו, אה ah, וגם תחפה על הקפטן שלנו שהוא ממש חלש בצד ימין בהגנה, גם את זה yeah. תעזור לי עם זה, בסדר? תודה חמוד, בוא. Yeah. Uh, זה קצת uh, מוגזם לעשות את זה על ילד בן 16. Uh, אז, אז אני נזכר בזה שלודוביג' ג'ולי, הוא הדף uh, הרבה מאוד פעמים על פני uh, uh, מסי, וזה בסדר. בסופו של דבר למסי היה גרף התפתחות מאוד, uh, בדיעבד אני אומר את זה, אבל נכון. Uh, ואני מקווה שצ'אבי ישכיל לעשות את אותו הדבר עם למיניה מל, שצריך uh, <laughs> להגיד, כאילו, אני לא יודע אם הוא שחקן טוב יותר מרפיניה, הוא יותר מרגש ממנו בשלב הזה. <תקל> ורפיניה, <תקל> אנחנו דיברנו עליו, העונה <תקל> ha הזאת גם בשבילו, זה סוג של צ'אנס אחרון, אחרי שהעונה שעברה אולי נתן קצת מספרים, אבל הוא לא הרשים במיוחד. ועוד לא דיברנו על פרן, ועוד לא דיברנו על זה שאת האגף הזה, צריך לזכור, עד עכשיו זה היה אגף המת, בגלל שבאגף הזה שיחקו או קונדאו או ראוחו, ששניהם לא מגנים תוקפים גדולים, או סרג'י רוברטו שהוא בכלל לא גדול בשום צורה. האגף הזה אמור לעבור בטאבו לקנסלו, שהוא הרבה יותר שחקן ווינגר של אגף מאשר מגן. איך אתם בעצם רואים, וכן, אני רוצה לשאול שמית, איך אתם רואים את ההרכב האופטימלי של ברצלונה עכשיו? אגב, אני אגיד לכם דבר אחד, אני אפתיע אתכם, אני חושב שבמשחקים מול ריאל, במשחקים הגדולים שבהם אראוכו תופקד כמגן בצד ימין וקונדה וקריסטיאנסן באמצע, אני חושב שמצד שמאל אנחנו נראה את קאנסלו ולא את בלדה, ככל שהוא יהיה טוב במשחקים האחרים של העונה, ומכאן זה עובר אליכם. איך אתם רואים את ההרכבים האופטימליים? אתה מדבר הגנתית. לא, בכלל. אתה מדבר ספציפית על קאנסלו, לא? לא, לא, על הכל. איך אתם רואים עכשיו, לאור כל החילופים האלה, וז'ואר פליקס ורפיניה ולמין. אני חושב ו... ש... שאוהדי ש... ברצונות שחושבים שקנסלו יהיה איזה סוג של אבידל בצד ימין, הוא לא יהיה אבידל בצד ימין. הגנתית, קנסלו הוא לא בנקר. הוא מגן ימני תוקף מהטובים בעולם, כן? הוא, הוא יהיה אלבס בצד ימין, לא אבידל. הוא... הוא שואף, זה המודל שלו, כן? וגם מבחינת החורים בהגנה הוא גם המודל שלו. נכון, נכון, <laughs> נכון, נכון, נכון. אז בגלל זה אני אומר שבאחד על אחד אם אתה כבר קופץ קדימה לעגלה, באחד על אחד עם ויניסיוס, אני מסכים שלא הייתי עולה עם קאנסלו מצד <מח> שני, מצד שני, שנייה, קנסלו כתוקף, כן יכול להכריח את ויניסיוס ומנדי, מי שלא יהיה שם בצד, בצד שמאל שלהם, לדחוק אותם יותר אחורה. לתת קצת הגנה, אבל בואו נסתכל באמת, הרי את כנס הביאו בשביל להרכב, אין פה שום ספק, זה משאיר את שווי עם החלטה של קריסיאנס, של, <קריסיאנס> של <בעצם>, קונדה או קריסיאנסן לצד ארוחו, לכשיחזור, וכנראה בצד שמאל בלדה. אגב, מי המועדף שלכם? לאחרונה עלו המניות דרך... של קונדה, בעיקר המשחק הזה. כן, כזה דרך גם. אגב. קונדה היה מדהים היום. קונדה מדהים מתחילת העונה. הוא טוב כל העונה, הוא טוב כל העונה. כן, אני טוב. כתבתי לכם בצ'אט שהוא עושה רושם שהוא לוקח קצת בעלות על ההגנה, קצת את תפקיד המנהיג בהיעדרו של הראוכו. זה יפה לראות את זה. הייתה לו גם בעיטה חביבה לשער היום, שהייתה... הלקיחת החלטה שם אהבתי אותה, זאת אומרת הוא לא כפה את הבעיטה הזאתי, הוא ראה שיש אופן, הוא מהר ניסה את זה וגם הבעיטה הייתה לא רעה, העבודה ההגנתית שלו השתפרה, אנחנו היינו קצת ביקורתיים בתחילת בשלבים מוקדמים יותר של העונה, על זה שהוא מפלרטט עם איזה פדיחה הגנתית, עכשיו בעיקר עם כדורי גובה, עכשיו אנחנו רואים שהוא טוב יותר, הוא אפילו גם הביא לנו את ה-1-0 עם, עם כדור גובה מקרן אז uh, אני מעדיף אותו על קריסטנסן, שנראה, אגב, קצת פחות טוב מעונה שעברה. כאילו, עונה שעברה, אני לא זוכר שאני ראיתי טעויות הגנתיות שלו, העונה הזאת, אני כבר רואה שעברו אותו. במשחק uh, מול... במשחק שהיה לנו בבית, מול קאדיז, כמעט ספגנו שער, בגלל ששחקן עבר אותו בתוך הרחבה. אגב, איך <אחד> אתם <אנ> עם ההחלפה, עם ניגו מרטינז? זה היה נראה <אנ> כאילו, עכשיו <עם אנ> היא <אנ> נורא רצה להכניס אותו, <אנ> אז <אנ> הוא אמר, <אנ> טוב, <אנ> יאללה, <אנ> עדיף <אנ> בשביל <אנ> הבלם <אנ> הפחות טוב. זה כמעט עלה לנו בפנדל או בספק כרטיס אדום. הת, התפיסה של איניגו? כן. כן, תפיסת, תפיסת אריק כזאת כן, האמת זה היה מחוץ אבל... הרחבה, ספק מחוץ הרחבה אבל זה היה נכון. אנחנו, אנחנו גם דיברנו לפני הפודיוז, הטיפול הטכני של איניגו מרטינוס בכדור הוא לא ברמה של קונדה, לא ברמה של קריסטיאנס וגם לא ברמה של ארוכו כרגע. כלומר, יש לו, מזל, יש לו אתם... מזל שהוא לא עשה טעות היום. תום, אני, חזרתו... אני חושב שכל המאזינים שמעו את הרשף מה... מהאב שלך עכשיו. אה, נו, זה חשוב מאוד. תום, זה... אתה התחיל תזו... עונת הקורונה. אתה מתעצבן, אתה מתעצבן. אתם רואים את, אה, בכל מקרה, את קונדה נכון לעכשיו, המניות של קונדה יותר למעלה. הוא כנראה זה שישחק ליד, אה, ליד הרעוך או בצד שמאל של הבלמים, אה, כבלם שמאל. אמ... אה, הר מתי צפוי לחזור אגב? שלושה שבועות? ארבעה שבועות? אחרי הפגרה? מה... ש, סוף, סוף ספטמבר. לשמחתנו, בנבחרת הוא לא ייפצע בכל מקרה, זה בטוח. לא, לא זומן. אז כן. זה כבר טוב. אה, בוא נדבר, אתם... מי אתם רואים אגב מועדף עכשיו ליד לבנדובסקי? או שאתם... אנחנו נראה רוטציה פראית במקום הזה? אני חושב שזה לא בריא ללמין לפתוח כל כך הרבה. אה, קראתם את הרעיון עם לבנדובסקי לתקשורת הפולנית? כן, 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 רעיון רעתק אגב, הוא איש I'm... ישר. לבנדובסקי, הוא... כ... כבן אדם, הוא אישיות מאוד חכמה, מאוד משכילה. הוא דיבר על כל הפרספקטיבה הזאת של הלחץ, ומאוד עומק כמו ברצלונה, ועל זה שכל העולם מתעסק בך בגלל שאתה שחקן ברצלונה, וזה לא פשוט. לילד בן 16 לעכל את כל הדבר הזה ואני רוצה להסכים איתו ואנחנו בגילנו המופלג אם אנחנו קוראים דברים ברשת לפעמים אתה יודע לפעמים זה יכול לפגוע בך לפעמים זה לא אבל זה לא פשוט גם בגילנו עם הניסיון אה, לקרוא דברים כאלה ולבנוסקי אמר גם משהו מעניין שהוא אמר שאי אפשר להתנתק מזה בסופו של דבר הדבר הזה יגיע אליך לא משנה כמה ת, תעשה עצמך תהיה באופליין וזה באמת שאלה כי אגב זה שם... מתחבר, מתחבר מעולה לאן צופתי רק במילה, ש, שגם הוא בסוף ילד צעיר, והוא יוצא מהסיר לחץ הפסיכי הזה, והמספר 10 וכל ה, כל המסע על הגב, לשחק בברייטון, שהוא גם לא לקח שם את מספר 10, לא יודע אם הוצא לו, אבל הוא לא לקח, והוא <אח> הולך, הולך לשחק רגוע, אבל במקום לקח... רגוע, שקט, שלו. לקח את <אח> שושרים ואחת, <אחד>. <אח> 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 עיירת חוף, עיירה שנכתבו עליה מותחנים בריטים לא מעטים וגם סדרות טובות, בעצם האילת, סוג של אילת של אנגליה. תקרת נופס. תקרת 31 אגב, המספר הראשון שלו בבוגרים שבארציונה. זה מספר שעשה איתו דברים יפים. פדרי אגב, יומן חולים, אפרופו דיברנו כבר על אנשים שמבנקלים ברכב. פדרי קצת אחרי הרוחב. כלומר, בת... אז, אז בואו... בתקווה שלא יחמיר, כמו שנה שעברה. כמובן. בואו נעשה סדר, אנחנו בעצם יוצאים עכשיו סדר משחקים, אנחנו יוצאים לפגרה. ב-16 בספטמבר אנחנו חוזרים ב-10 בלילה אה, למשחק אה, בבית, נגד אה, בטיס, בטיס, עם אה, ידידנו עבדה. אה, שצריך לשאול ליד. לא הוא לא שחקן ברצלונה, הוא, הוא נמכר, הוא לא שאל, כלומר הוא, נכון, הוא משחק נכון. באופן מלא, אין, אין שאלות. תראה, ו... ו... לא אמרנו מספיק לגבי זה, אני חושב שזה השחקן שביחד עם דמבלה פיתח הכי הרבה אנטגוניזם כלפיו מאוהדי ברצלונה בישראל בגלל אותו פוסט, סטורי, סליחה, באינסטגרם בזמן שומר חומות. והוא שחקן טיפש באופן כללי, שזה גם מוסיף לאינטגרוניזם. שמע, מה, אני לא יודע על שומר חומות, אני, אני אפילו לא זוכר את הפוסט המדובר, אבל אני כן, אני חושב שמהשנייה שאני ראיתי את השחקן הזה, הוא, הוא באמת, בסופו של דבר, שחקנים אתלטיים ומכדררים, יש המון שחקנים שיודעים מה לעשות עם הכדור, ומתי לא לכדרר, ומתי לתת את המשירה, אין הרבה, ועבדיהו הוא אחד הגרועים שבהם. אני לא יודע למה צ'אבי מאמין בו, הוא באמת, צ'אבי כשחקן הוא הדוגמה ההפוכה. Uh, פשוט שחקן לא חכם, לא uh, בעל דנ"א כדורגל שמתאים לברצלונה, uh, הוא יכול להצליח בקבוצה קטנה, ככה לעשות בלאגן, להשתולל, uh, אין לו מה לחפש בברצלונה, הוא, הוא מפריע לשטף המשחק, וראו את זה לא פעם, uh, שהוא שיחק באגף שמאל, למשל מול חטאפה, אחת שנייה הוא שיתק את בלדי באופן uh, מוחלט, uh, הוא פשוט לא מספיק טוב, הוא לא שחקן מספיק טוב בעיניי לברצלונה, וכנראה לא רק בעיניי. תום עושה, תום מצדיע לו, לך לשלום, הבטחות בפנים. אל תחזור. אני חושב שצ'אבי לא חיפש פשוט שהוא יעשה בלאגן כשחקן מחליף, וזה יכול להיות, לפעמים אתה צריך שחקן כזה, נגיד אדמת ראורר כזה, אולי הוא יהיה אדמת ראורר מתישהו, שזה ראש בקיר, אבל בסופו של כן. דבר מכל הבלאגן הזה יכול, יכולים לצאת דברים. אז... מה שהכי, חורה לי, מה שהכי חורה, חורה לי בהתנהגות הזאת של עבדה, זה שהוא דרש הרכב. הוא דרש דקות משמעותיות בפאקינג ברצלונה. מי אתה? מי <laughs> אתה? בדיוק, מי אתה? ממש, מי אתה? ממש. ממש. כאילו, אגב, מציעים לך אגב. להיות, מציע לך, מציע לך זה להיות לא שחקן... זה לא שחקן הרכב במרוקו במונדיאל האחרון. לא רעי מציעים, מציע לך, מציעים לך, לך. לך להיות בורג בברצלונה, <laughs> ואתה פאקינג <laughs> הולך ל, לבטיס בשביל להיות <laughs> אה, ראש לשואלים. אבל, <laughs> אבל איכשהו <laughs> נראה, נראה שצ'אבי באמת שבור מהליכתו, זה <laughs> משהו שאני לא מבין. כי הוא באמת לא שחקן די.אן.איי ברצלונה, אלא אם צ'אבי משנה את הדי.אן.איי של ברצלונה למקומות שאני לא מבין אותם אפילו. בלאגן, בלאגן. כמו קריסטיאן תאו. כן, אני לא חושב שצ'אבי באמת שבור. כן, זה לא. אגב, קריסטיאן תאו שחקן בית, וקריסטיאן תאו, התנועה המפורסמת שלו הייתה הפוכה משמאל לכיוון האמצע, והוא היה אוהב לבעוט כזה מסובבת לפינה, וגם עשה את זה כמה פעמים בהצלחה. בדיוק הפוך מעבדה שהולך לקו, ואז הוא לא כל כך יודע מה לעשות עם הקו. לא, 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 גם לקריסטיאן טרו היה מספריים והצידה. זה היה קלאסי. כן, אבל... טרו עד היום, שחקן חצב לעצמו איזה קריירה קצת בפורטוגל, קצת אצלנו, אבל הוא שחקן בית, צריך לזכור טרו, בניגוד לעבדה, שאנחנו הוא בנטו חייבים לו כלום. עבדה, למשל, הוא דוגמה למה שאני ניסיתי להגיד מקודם, שלצ'אבי יש את הנאמנות המופלגת או המיותרת הזאת כלפי שחקנים. כאילו... כאילו אומרים לו, אנחנו נשמח למכור אותו, לא, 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 תשאיר, תשאיר אותו, יהיה בסדר, כאילו, היא... צריך אותו, הוא יכול לעזור לי פה ושם, וזה, כאילו, תשאירו, לא, לא, עזבו, עזבו, תשאירו אותו. לא, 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 מה, מה לא ש... צריך להשאיר אותו. מה שמדהים אבל, שבמשחקים הראשונים של העונה הוא שיחק לפני פראן. כלומר, הם פחות או יותר על, על בלטה די דומה, וכאשר פראן בוודאי שחקן הרבה יותר קבוצתי, ויותר עוזר בלחץ, ויותר חכם. ופשוט שווי העדיף את עבדה, שזה משהו שאני אני לא, לא מסוגל להבין. ועד שאתם תנסו להבין את זה, אז רבותיי, אם הייתי יודע לשיר, הייתי שר לכם תמנון ליגת האלופות, כיוון שאני לא יודע, אז אנחנו חוזרים לליגת האלופות אחרי ששיחקנו, למדנו לשחק בימי חמישי, ולא בהנאה גדולה מדי. לא היה קל לשחק בימי חמישי, ולא נעים ולא נחמד בכלל. שיר. מה? לא. לא היה נחמד. אם כבר דיברנו על PTSD, כן? כן, כן. וגם לא כל כך הצליח. אוווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו הבית שלנו כבדיחה. מסכים? אני לא יודע אם בדיחה, אבל בואו נפרק אותו שנייה, אז יש לנו... את הקבוצה הכי טובה בבית. מה זה שנייה נפרק אותו? זה בדיוק מה שאנחנו צריכים לעשות, לפרק אותו. זה בית שאנחנו צריכים להיות בו, אנחנו צריכים לצאת בבית הזה מקום ראשון בלי... אני לא אגיד באפס מאמץ, אבל אנחנו, זה מקום ראשון חייב להיות שלנו בבית הזה, שלא יהיו פה טעויות בכלל, אלה הציפיות מהבית שאנחנו נמצאים בו. בוא נפרק אותו, בוא נפרק אותו תום. אז מה יש לך? יש לך את פורטו אנטוורפן ושכתר. אז רגע, בוא נתחיל דווקא מהסוף, שכתר, דוניאס, סיפור עצוב, קבוצה קבועה בליגת האלופות. כוכבה הגדול לשעבר מאור סולומון בכלל עזב לאנגליה, ולא רק הוא. כולם עוזבים שם כיוון שאוקראינה נמצאת במלחמה, שכתר משחקת מחוץ לבית בהמבורג, שבשבילם זה מזג האוויר נעים וחמים, ובשביל הברצלונה זה הולך לרקור כלבים. קבוצה בלי בית, בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום, סיפור עצוב של אירופה בסך, אני חושב, שכתר. שי מהנהן בעצם. סיפור עצוב, זה סיפור עצוב בלי קשר לכדורגל, זה סיפור עצוב פשוט. לגמרי, מי, אה, עדיין הקבוצה סבירה, כלומר היא לא, היא לא טובה כשהייתה, אז צריך לזכור, קבוצה שניצחה את ריאל לפני מה? שנתיים, שלוש, ניצחה את ריאל אה, בשכתר, קבוצה שיודעת לשחק כדורגל, היא לא קבוצה, היא לא בשר תותחים, היא לא קבוצה שתקבל שביעייה. כן, אבל אז היה להם את לא... מנור, אז זה משהו אחר. נכון. זה לא אותו סגל יוז, אי אפשר להשוות שלוש שנים אחורה. לא, לא, אני אומר, היסטורית זה לא בשר תותחים, זו קבוצה טובה, לרוב מביאה שכתר. אנחנו לא כל כך יודעים מה יהיה, בגלל המצב המוזר במצב המלחמתי באוקראינה. שכתר היא האחרונה בבית הזה לטעמכם, או אנטוור כן. אנטוורפן לדעתי, שכתר אחריה, ופורטו תילחם איתנו, לפחות המשחק. החוץ הכי קשה שלך זה בדרגאו, זה המשחק השני. פורטו בדרגאו, קבוצה ביתית מאוד, יכול להיות שם בעיות. אלופת אירופה ב-2002 או 2003, עם מוריניו, 3-4, עם אוריניו, דקו, מכיר את הקבוצה היטב. קבוצה טובה, היא לא פראייר, היא גם לא קבוצה שניתן לה שם רביעייה ואצלנו בבית שישייה. כן כן, יריבה ראויה למקום השני. ואנטוורפ, uh, uh, הליגה הבלגית uh, uh, לא מה שהייתה, ליגה חלשה, uh, לא אצטדיונים uh, ביתיים מדי, אנטוורפן עיר uh, שהיא מפורסמת ביהלומים שלה, uh, הכדורגל שלה הוא לא רע אבל הוא לא מבריק יהלומים אמיתיים, רק לסבר אוזניים, לא, יהלומים, סגנון אל אמין ימל, לא, לא, ליהלומים של יהודים, אוקיי? ממש יהלומים אמיתיים, איציק זוהר שיחק שם בעבר, בטח ישמח לפרשן, אפילו נתן שם איזה חצי עונה לא שחלה שעלה ונפצע. הגרלה באמת מרגשת, כאילו, זה מדהים שזה קרה, אני, לא האמנתי שראיתי את זה. יש את המיום המפורסם הזה של הזקנה מטיטניק שאומרת it's been 84 years אז it's been 84 years שאתה מגיע להגרלה של ליגת האלופות ואתה רגוע יחסית מה שאתה מקבל ואתה רגוע יחסית של איך שהלוח משחקים הזה מצטלב עם הלוח של הליגה ועדיין יעדים אקזוטיים יוז אם אתה רוצה לקפוץ לים הצפוני בהמבורג לראות את שכנעת האמת אני חושב שזה יעדים צריך להגיד, זה אחלה יעדים, אמבורג היא עיר יפהפייה שנמצאת על הים הצפוני לא רחוק מדנמרק, אנטוורפן עיר מאוד נחמדה בבלגיה, ופורטו אני אף פעם לא הייתי, אבל אני מבין שעיר מאוד מאוד יפה. מרחק נסיעה מליסבון. גם יעדים כיפיים, זה לא שצריך לנסוע עכשיו לקפוא מקור באיזה ערבות סיביר או משהו. אמבורג בנובמבר אמרת שכן. אבל זה לא דונייצק, זה לא לנסוע לדונייצק וזה לא לנסוע למוסקבה בינואר, בדצמבר לקפוא מקור במוסקבה. בסך הכל יעדים טובים, צריך להגיד, פורטוגל יעד יקר, כלומר תיסע רחוקה יחסית, אבל אנדוורפן ממש קפיצה קטנה, שלוש שעות ואתם שם, בריסל, לא בעיה. לפורטו אפשר להגיע דרך מדריד, זה עם קונקשן, גם בסדר. כן, אבל שוב, תיסע רחוקה. אם אתם בונים לזה. ארבע ומשהו שעות למדריד ועוד שעה לזה, יש, כן. יש שם, יש דרך, כן. זה גם אה, אה, התבטא במחיר. שי, דיברת על המבורג, דווקא אה, כרטיסים זולים מאוד, משחק זול, אה, רכבת זולה, אה, אני מבין שיש יש ישראלים שמתכוונים לצאת. אנחנו נוסעים, אתה מוזמן להצטרף. אם, אה, אם אתה משלם או תום, אז אתה יכול, מה שנקרא, קרפים. הנה תום, תום בפנים. ת, ת, תום, תום בפנים? תשמע, מה שמעניין שם, זה טייקון, ש... אפשר לקפוץ לברלין, 200 יורו טיסה של איזי ג'ט, משם הרכבת, אה... אזור ה-60 יורו, הלוך חזור, ובהמברוג צריך לישון לילה, כי אין רכבות חזור. קודם כל כתבת 20 יורו בטלגרם, אני רק רוצה להגיד, ב... בוואטסאפ זה קפץ פי שלוש. הלוך חזור, הלוך ויש... חזור, הלוך אה. חזור ופרסט ו... ופרס קלאס קרבני. הבנתי, ואני לא רוצה לדבר שוב על האיברים המוצנעים שלי בפודקאסט, כי שבוע שעבר, <ע udacado> זה באמת עשה עיקר רעשים, אבל... התנשונה לרשות השנייה. ולרשות ה... שלושת הרשויות, גם למבצעת, גם למחוקקת, גם לשופטת וגם לשנייה, ללא קשר, אבל האיברים המוצנעים שלי לא עומדים באיזי ג'ט, הם אוהבים מחלקת עסקים, וזה הופך את הטיסה לקצת יותר יקרה. אז שתגיע לגילי, תבין, אדון שי פל. אני מכיר את מנעמך. מנעמי השלטון. אני אגיד רק שאני מוכן לעלות עם טרנינג לטיסה באיזי ג'ט, אין לי שום בעיה עם זה. <laughs> ואני שם עין על המשחק הזה <laughs> גם כן, זה הרפתקה קצת, ה-TLV יכול <laughs> להיות מעניין. זה בדיוק העניין, אני, אני לא רוצה לעלות לטיסה שאנשים כמוך עולים אליה עם טרנינג. זה, זה, <laughs> זה, זה, <laughs> זה, <laughs> זה <laughs> בפני עצמו זה מפחיד אותי שמע, באיזי ג'ט <laughs> המושבים הראשונים מקדימה הם אחלה מושבים. של הטייס, <laughs> אני יודע, <laughs> אבל <laughs> אני לא יודע אם הגיע הטייס בטיסה הזאת. בשביל ארבע שעות. אתה מדבר על זה של הטייס או מאחוריו? הפרימיום של איזי ג'ט. הפרימיום של איזי ג'ט זה בערך, כן. אני לא רוצה להגיד באמירייטס מה היו אומרים על הפרימיום של איזי ג'ט. בסדר, בסדר. אבל רגע, אם נשים את הטיסות ואת העניינים האלה רגע בצד, אני זרקתי מקודם וזה קטע קצת רומנטי, הגרלת הבתים הזאת, הגרלת הבתים האחרונה בפורמט הזה. כי שנה הבאה זאת הולכת להיות ליגה שקצת דומה יותר למה שהיה פעם גביע האלופות, מאשר לליגת האלופות, לפורמט שיש מ-94. לא, לא, מסכים איתך. הכי רחוק שאפשר. זה פה, זה הולך להיות דומה ליורוליג של הכדורסל, כלומר ליגה מלאה. נכון, נכון, זה דומה ליורוליג של הכדורסל, נכון, יש דמיון לזה. אבל אתה מבין את מול פני הקבוצות. בפעם האחרונה שהייתה שיטה מוזרה מאוד של שני בתים של ארבע קבוצות ו... ואז עולים לחצי ואנחנו עולים לגמר מול סבתוריה ולקחנו את התואר הראשון שלנו, זה היה ב-92 אז קודם כל אני מציע לספור את העניין הסמלי הזה למרות שאני לא בטוח שיש לנו חומר לספורט בצ'מפיונס השנה, אני די בטוח שלא כמה רחוק אתם תראו הצלחה בצ'מפיונס? אל תגידו רבע, אל תצאו... זה לא פודקאסט של הימורים, אדוני, אתה מכיר את חוקי המשחק? לא ביקשתי להמר, אמרתי כמה רחוק אתם תראו הצלחה, כמה אתם, מה אתם, תחשבו כשלום. אז אני חוזר למה שאני אמרתי מקודם. אנחנו צריכים לסיים ראשונים את הבית הזה. היות ואם אנחנו מסיימים ראשונים את הבית הזה בהגרלת השמינית, אנחנו עם יתרון ביתיות ולוקחים את השנייה מכל בית, יש סיכוי סביר שאנחנו צריכים לצפות לרבע גמר משם והלאה, זה באמת יותר קשור למזל. אבל אני חושב שיש תמימות דעים שפחות מרבע זה יהיה כישלון באירופה עונה, אלא אם, אתה יודע, אתה באיזה פריק קווינסידנס נופל בשמינית גמר על קבוצה שהיא קונטנדרית לתואר בכלל. על בריאן מינכן נגיד. כמובן. היא נבלה תמיהם בבתים, יקבור להכות אותך בשמינית. אגב, על בית המוות, על ניו קאסל, מה זה שם? ניו קאסל, מילאן, פריז ו... דורטמונד. ודורטמונד. אז כל אחת מהקבוצות האלה לא כיף גדול לפגוש בשמינית. נכון. ברור. אז תתכוננו, אם בכלל, תתכוננו לשם. אני חושב שאם אנחנו מסתכלים בפרספקטיבה על מועד ההעברות הזאת והסגל הזה של צ'אבי, אנחנו עדיין צריכים חלוץ. כי לבנובסקי עדיין נמצא על ידי דלק, אנחנו צריכים קשר אחורי וורד קלאס, לצערנו, לא קימיך ולא אה, אחרים הגיעו, אנחנו עם... הפלסטר של אוריול רומאו, שהוא שחקן טוב, אבל הוא לא וולד קלאס לצערנו, אנחנו צריכים אני, מישהו בצד. לא שהוא נותן מדי קרדיט, אני חושב שאוריול רומאו מקבל יותר מדי קרדיט. אני חושב שאם כבר אתה משחק עם קישור כזה מעובה, אתה לא חייב שאוריול רומאו יהיה בהרכב. לפילופין אתה יכול לשחק עם שלושה קשרים, ואז תשחק עם אוריול רומאו. או, אבל אגב, זה נופל ש... ל-PTSD של צ'אב. איך אתם אוהבים את הרעיון המוזר של אם אתה משחק עם כל כך הרבה קשרים? אז דווקא שגבי יהיה מאחורה, ואז מקדימה תוכל לשים קשר קצת יותר עציונתי. תגיד פדריק. אני, אני הצעתי את זה שנה שעברה, אני הצעתי את זה שנה שעברה בסוף העונה, והיה לי דיון על זה עם שי, ושי אמר שתפקיד הקשר האחורי דורש משמעת טקטית, שגבי לא כל כך ניחן בה. אז זה יכול להיות קצת בעייתי. אני מסכים איתך שבתכונות אופי שלו, התרומה הדיפנסיבית שלו הרבה יותר ברורה, אבל... קשר אחורי יחיד בברצלונה, כמו שבוסקץ היה לצורך העניין, זה לא רק התרומה הדיפנסיבית, זה גם המשמעת הטקטית, ובצד הזה חסר לו. אז לא, אבל אני אומר, אני אומר משהו אחר, אגב, סתם בשביל הדיון, ואולי נפתח אותו בפודקאסטים הבאים, דווקא אם אתה כבר משחק עם ארבעה קשרים, אז אולי אתה לא צריך קשר שהוא 100% הגנה כמו אוריול רומאו, אלא אתה יכול לעלות, את לעלות מישהו כמו גבי, שנכון שהוא אה, קצת בעל משמעת טקטית בינונית, אבל שמאחוריו... קונדה ו... או, או, או אני יודע מה, קונדה וארארוחו ולפניו פרנקי דה יונג, יכול להיות שזה יכול להסתדר. הוא לא תחנה אחרונה. תראה, לפני 18 שנים, פרנק רייקרד ניסה את אינייסטה כקשר אחורי, ואינייסטה היה מודיעים כקשר אחורי. אבל אני חושב שהכדורגל של אז השתנה משמעותית. והיום ב-2023 אני לא חושב שגבי מסוגל להחזיק. פגישו אחורי לבד. אני חושב... אני חושב... גבי. גבי. אני חושב... גבי הגנה. אני חושב... גבי אבל הוא יותר טוב, הוא לא יותר טוב מאיניאסטה התקפית, והוא לא יותר ממושמע ממנו טקטית. איניאסטה עלה עליו בשני הפרמטרים הללו. צריך להגיד אבל, ברור, שאם אנחנו רואים את גבי, אנחנו רוצים לראות... שני, שנייה, שי. ברור, ברור, תום. אני פשוט משווה את ה... את המעבר הזה של קשר, שפרנק רייקרד שם כקשר אחורי. אני צריך להגיד, בעצם בארבעה קשרים אתה עוזר לקשר החורי, הרי זה, זה הסיבה למערך המוזר הזה, בשביל לעזור לאוריול mm -hmm. רומיאו, ויכול להיות שאם כבר עוזרים אז עדיף לעזור לגבי. אני אגיד עוד משהו, אני חושב שגבי, בהתפתחות האישית שלו, במידה והוא רוצה להפוך להיות שחקן קלאס, ויכול להיות שהוא יכול להיות, הוא יוכל להגיע לשם, כי הוא שחקן מאוד צעיר עם המון ניסיון, הוא חגג היום הופעה 100 והבחור בן כמה, בן 19, אני חושב... שהוא יצטרך ללכת אחורה בתפקוד שלו, הוא לא יכול לשחק כל כך קדימה, בוודאי לא בכיוון האגף, אבל... ויכול להיות יותר בעמדה של פרנקי היום או משהו אני... כזה, יותר נכון לו. אני כל הזמן חוזר לזה, בלמסייה, הוא היה, הוא היה טוב, הוא היה קשר התקפי, יצירתי מאוד. מפריע, שי, ו... אני לא רוצה שזה יישמע ציני, אבל בנבחרת הילדים של בית ספר בית הכרם בירושלים, גם אני הייתי מאוד טוב, אבל בסוף, בהפועל ירושלים, בוגרים, לא הגעתי. Uh, אתה יודע, uh, לא אני אומר, בסדר, הוא לא מסיע, הוא עלה רמה, הוא משחק נגד קשרים יותר טובים, מגנים יותר טובים, יותר חזקים, יותר גבוהים. אין uh, <gibberish> מה לעשות. אני פשוט חושב שבסטיינד אוף מיינד שלו כקשר, עכשיו הוא חושב קודם כל גם, הגנתית קודם, ורק אחר כך uh, קדימה. צריך להגיד שהוא שחקן שכיף שהוא נמצא אצלך בקבוצה, כי הוא לוחם, ואכפתי, והוא נותן המון התלהבות, אגב, השאיר אותו היום עד הסוף נתן לו המון אמון. Uh, גם בעצם שוריון לא היה על המגרש, זה היה בסדר גמור, uh, וזה מעניין, מעניין לחשוב על זה כ, כניסוי קדימה. יש, יש מלא רגעים שהם אה, לא, לא נחרטים בזיכרון שלנו, אבל יש מלא רגעים במשחקים שגבי הוא האחרון שזורק זורק את הגוף שלו ועוצר מצבים שיכולים להיות מסוכנים מאוד. ואתה יודע, בסוף המשחק אתה מחליק את זה, אבל הוא מאוד מאוד תורם לברסה הדיפנסיבית. זה דברים שאשכרה, הפעם היו אומרים דברים שלא רואים בסטטיסטיקה, היום הסטטיסטיקה מכסה בערך הכל, כבר לא רק שערים ובישולים, אבל אלה דברים שאולי לא רואים בסטטיסטיקה והם דרמטיים במשחק. זהו, מה שלא רואים בסטטיסטיקה, לוקחים שדכן ואז כולם רואים את זה. לגמרי. אנחנו בשני, ממש שתי דקות אחרונות, מחכה לנו שבוע מעניין, יום שלישי אגדות ברסה, מכבי תל אביב. בבלומפילד, יום חמישי אגדות ברסה נגד מכבי חיפה בסמי עופר, רונלדיניו מגיע, ריבלדו מגיע, בערך שני, אלה שני הכוכבים הכי גדולים שמגיעים, טירין רי לצערנו לא יגיע, סטויג'קוב נפצע, כל השאר ככה לרוב מגיעים, שחקנים די דומים שחוזרים על עצמם, מתרגשים, מחכים, מצפים הקהילה מצפה. שם רבה. גם, גם מבקיע שער ניצחון בגמר ליגת אלופות אמור להיות פה. בלטי, ראינו אותו בקירקיסטן, כן. אני לא יודע אם הוא מגיע לארץ, הוא מגיע לארץ במאה אחוז. מגיע, מגיע. מגיע, לארץ. אז בלטי מגיע. אה, עוד שמות שאתם רוצים להתעכב עליהם? בלטי סביולה, בוז'אן. אה, בוז'אן? אולי בוז דוידס. בוז'אן, כן. אולי בוז דוידס. אולי דוידס נראה מהלו"ז שלו בסוף. כן, ראינו בעצם בקיריסטן, אז ראינו גם את אפילו פויול שיחק איתם, הוא לא צפוי להגיע לישראל. ראינו את דוויץ משחק איתם, ראינו את אה, אה, ז'ולי משחק אה, באגדות ברצלונה. אה, אנחנו לא יודעים אם הם יגיעו, אנחנו לא בטוחים, צריך להגיד. יש המון אילוץ אלו"ז לשחקנים האלה, כן. וסדר יום באמת, אז בשלישי בבלומפילד, שעה? תשע? שמונה, שמונה. שמונה, אז שעה שמונה בבלומפילד, תגיעו מוקדם. חניה מסביב לבלומפילד, לא תענוג גדול. ברור תגידו שלום, יאוז, בוא נחכה להם איפשהו ותחלק חתימות. כן. אתה, אני מסמיך אותך לחתום בשמי. אני אשלח לך את זה. מורשת התאימה, לא פחות. אישור נוטריון מסודר, אם מישהו כבר באמת רוצה את החתימה שלי, מצבו לא טוב. ואם זה למשכנתה, אז באמת שמיותר. אני ממליץ אבל על שי ותום להחתים אותה למשכנתה, הם ה... הצד העמיד של, ה... של הפודקאסט הזה. תום אה... בודק עכשיו את ה... <laughs> אם יש לו עט, מוכנה לה... למשימה. אה, אגב, שי, אנחנו מפיקים חולצות פודקאסט, אנחנו רוצים לצאת פה בבשורה לאוהדים, ב... בהדסטארט של חולצות פודקאסט מרגשות, עם תמונות של תום, אתה, אני ו... וגם בה. מתאים, מתאים, מתאים. מתאים. אז uh, בזמנו היה, אגב, פרודיה על גנגם סטייל, השיר היה נקרא גמבה סטייל, אולי עוד אפשר למצוא אותו בגוגל. אז uh, שיר יש לנו, קמע uh, יש לנו, uh, ורק נשאר uh, להפיק את החולצות. זה לדבר הבא. Uh, אנחנו עוד, גם uh... נשלח ברכות חמות ליקיר מארקת שחוגג יום הולדת עידו בן חמו. נכון, נכון, לך, נכון. מחכה נכון. לך בדלפק קופון לקעקוע של כריש, מתי שתרצה לממש. של כריש, רוצה לכבוד <laughs> פרן תורס. בדיוק. מה עם ידידנו הדולפין? ראיתי, לא מצא קבוצה. אפרופו, כרישים. כן, הילה איש מוריבה, סיפור עצוב, מגיע לו. אגב, Bye. זה באמת מראה ש שאנחנו צריכים להסתכל <laughs> היום על כל שחקן ולהתחנן אליו. <laughs> עבדת כל החיים שלך בשביל להגיע בגיל 17-18 לשחק בברצלונה, תעשה לעצמך טובה. תיקח לידך סוכנים ברמה גבוהה, יועצים ברמה גבוהה, תפסיק להקשיב לכל מיני נוכלים, תפסיק להקשיב לכל מיני אינטרסנטים. אילאי שמוריבה, אני חושב עם הכדורגל שיש לו, בוודאי היה יכול להיות בברצלונה עד היום, הוא בסך הכל היה נהדר בחצי עונה שהוא שיחק כנער ממש. עוד הרבה לפני שידענו מי זה פדרי ומי זה זה, התלהבנו מאילאי שמוריבה. חבל, חבל באמת, שחקן שמכסה לעצמו את הקריירה במו... במו רגליו ובמו מוחות. תשמע, <חוק> הוא... הוא נהיה פוגבה הבא בסוף הקריירה שפוגבה. כן. הוא לא הספיק אבל להיות פוגבה, זאת אומרת הוא היה מועמד להיות <חוק> פוגבה. הוא קפץ... הוא קפץ כבר קדימה לפנסיה של פוגבה. הוא ישר, לה, כן. אגב צריך להגיד, עשה אחלה פנסיה, עשה שהמתחם שם לא נוירו משם, ומפה כסף לא יהיה חסר לו, אבל קריירת כדורגל כנראה אה, פחות. אה, עוד מילה על סיום שוק ההבראות באירופה, אז אה, סיביליה, מחתימה, שחקן מעניין. שאני באופן אישי לא התגעגעתי אליו, סרקר רמוס שחוזר לכור מחצבתו, לזכור, הוא סבילאי, הוא לא ממדריד בכלל במקור, ודוד אחר נשאר בקבוצה, זה נכון? כן, אבל יש לו אופציה לסעודיה. זה נכון גם לגבי, לגביך, לגבי תום, כל מי שיסכים לאיזשהו חוזה נחמד. חברים יקרים, ארבעה משחקים של ברצלונה מאחורינו, עוד משחקים רבים בעונה הזאת שתהיה ארוכה ומפותלת. פגרה לפנינו, 16 בספטמבר, אנחנו שוב פה. אנחנו ניפגש אחרי ראש השנה, כבר זה יוצא, אז אנחנו נאחל לכם שנה טובה, ושנה מבורכת, ושנה של שלום, ושקט, וביטחון, ואחווה, ושיהיה טוב בארץ שלנו, ובברצלונה כמובן, ובכלל, שיהיה שנה טובה מבחינה עולמית. Uh, תודה לכם, קודם כל, המאזינים שאיתנו פעם אחרי פעם, ומדהימים אותנו, מרגשים אותנו במספרים המטורפים שהפודקאסט מגיע אליהם, ותודה uh, לך, האיש והגדה, שי פל. תודה, יאוז, באמת תודה למאזינים שלנו, זה לא מובן מאליו. ממש לא מובן, ובאמת שומעים בשעות, עד הפודקאסט עוד לא מספיק לעלות, אנשים כבר uh, מסיימים להוריד אותו. זה אחד ההזויים, uh, זה אחד ההזויים. זה מטורף. ותודה לך, תום רוזנבסר, האיש והאגדה בהתהוות, המשתתף הצפוני ביותר בפודקאסט שלנו. תודה רבה רבה לך. תודה רבה לכם, חברים, ותודה רבה לכם, מאזינים יקרים, אנחנו אוהבים אתכם. ואני אור סבר, ומאחל לכם באמת שנה טובה, ורק טוב, ושיהיה ויסקה ברסה. אמן ואמן, ויסקה ברסה. Yes, Kaba's a Bye bye.